במה עובד אבא? יד. אבא שלי עובד מחבל. אבא עובד כתיב. אבא עובד מחבל. כתיב. מחבל. כתיב. מחבל. אבא שלי מחבל. אבא שלך מחבל, ברוך הבא. בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ וחושך על בני תהום. אני נומי דרך אגב. ואני יד. יד? לא היית, כולם קוראים לך יד, למה אתה לא מתקן אותם, דביל? אני יד מהתוכנית למעורבות חברתית. אתה נולדת ככה? אתה נולדת ככה? איך? ערבי. זה מדבק? אני אוהב אותך, תדע. תגיד לי בערבית. אני אוהב. אני אוהב הכי בקקת. נעמי. יהודי. שיפה קומלת קיקה וחד בעד. فاهم؟ נעמי לא, תגידי לי שאת לסבי, תגידי לי שיש לך סרטן, אבל שלא יבוא יום שתגידי לי שיש לך חבר ערבי. אני לא יכולה לשקר. את רוצה שאני אטפל בו? אף אחד לא צריך לדעת. כל כך מצטער.